את רוצה להתחיל? אתה רוצה לענות? בשבילי, השומר הצעיר, זה היה שיא השיאים. עזבתי את הבית, חלוצה, אני אעזור לבנות את המדינה. אני לא זוכרת בכלל שהתעניינתי בפוליטיקה. וגם לא במין. לא, זה היה אסור. לתנועת השומר הצעיר יש מערכת של 10 דיברות. השומר הוא איש אמת, השומר... ועומד על משמרה. ועומד על משמרה. אבל בעיקר מה שהעסיקה אותנו זה הדיברה האחרונה. שהשומר טהור במעשיו, במחשבותיו, אינו שותה, אינו מעשן ושומר על התואר המיני. אני לא יכול להגיד שאני הייתי לגמרי, לגמרי טהור. בעניות מאוד עניין אותי. לא נעים לי להתארטל, אבל... אבל הגירוי המיני היה קיים כל הזמן. זה היה די קשה להתמודד נגדו. התאהבו. זה לא היה דבר שהיה נמנע. אז אצלנו עשו מזה שותה, אבל לא לשוחרה, מעשן, אבל לא סמים, מכניס, אבל לא להיריון. זה היה הדיבה הצירית המתוקנת. חיינו חיים הכי כיפים שאפשר.